ואחרי זה? ואחרי זה יש בראש השנה, ב5 לספטמבר, בקפה כליל, הופעה שלי לבד עם הגיטרה האינטימית. ואחרי זה אפשר להתעדכן בפייסבוק ובאתר שלי. מעולה, שנה מוצלחת שתהיה לך ומלא בהצלחה. תודה רבה. תודה גם לכם. ואני עוברת עכשיו לשם, למי שמחפש מתנות מגניבות לחג הזה. הנה כמה דוגמאות שהביאה העיתונאית פולין שובל. היי, מה העניינים? מצוין. יו, הבאת אוכל, איזה כיף. אני מתה מרעב. גם, אבל אמרת שהנושא של החלל מרתק אותך. נכון. רגע, אני עוברת לפה כדי שתוכלי להדגים לנו מה הבאת לנו, איזה פטנטים מגניבים. אז אני מחזירה אותך לנושא החלל. כן. עם הסיר. כמה זה לא צפוי. כן, מאוד לא. אבל את האמת שבחרתי מוצרים שהם מאוד מעניינים בזה שהם מוצרים נלווים לחברות שמייצרות משהו אחר לגמרי. אוקיי. זאת אומרת, מי שמייצר את הסירים האלה, הוא בעצם, המיין שלו זה ציפוי לחלליות. אוקיי, מי שמייצר... יש לנו בשבילך, זה עוד... אתה יכול לצפות את החללית בסירים. כן, וגם... או שפשוט נשלח את הסיר הזה לחלל. יכול להיות. זה גם רעיון גאוני. למה חללית? למה זה? בואו נשלח את זה לחלל. זה בערך אותו גודל אגב, נכון? קצת, קצת אז יש לנו סירים. אז יש לנו סירים שהם לא רק... בעצם הייחודיות שהם רב שימושיים. מה הם יודעים לעשות? הם יודעים לעשות הכל. זאת אומרת, זה נראה אותי, אפילו אותי, זה נראה נורא נורא מפחיד, אבל זה אפשר לשים על הגז. וואו. כן. זה רעיון גאוני. אחר כך, אחרי ששמנו את זה לגז, למשל, יש מאכלים שהם דורשים... ניסית את זה, פולין? כן, ניסיתי, וזאת ההוכחה. אוקיי. אחרי ששמים את זה על הגז, יש מאכלים שמסיימים את הבישול שלהם בתנור. כן. אז אפשר להכניס את זה לתנור, או למיקרו. זה פשוט רב שימושי. זה רב שימושי לגמרי. מעולה. ואחרי שסיימנו עם הכל, ואכלנו, או לא גמרנו את הכל, אפשר לסגור את זה באופן הרמטי ולהכניס את זה... לך קורה שלא גומרים את האוכל שלך? אל תשקרי לי. אל תשקרי לי, פולין. יש אנשים שאוהבים גם להכין מראש. אז אפשר לשים את זה גם בפריזר. אז זה מעולה, ואנחנו חייבים לעבור ואנחנו עוברים גם לאפשרויות נוספות. קודם כל, אני חייבת להראות לך משהו מגניב להלאה. כן. זה, את יודעת, כמה פעמים מזמינים אותך ואת רוצה להביא עוגה? כן, מלא פעמים. יכול להיות. מלא. ואז את נוסעת עם העוגה על הברכיים. נכון. כי את נורא מפחדת, כי אם תשים את זה בבגז' זה קורה לי גם עם חמין. אז לא בטוח מה יגיע. עכשיו, יש פה פתרון שהוא... אני חייבת להוציא את זה שנייה. להוציא את העוגה. יש פה פתרון קירור. בפנים. וואו, איזה רעיון. קודם כל... רגע, אני חייבת להוציא, זה קרחוניות כאלה. זה קרחוניות. מופיעים את זה ואז שמים את זה פה כן, עכשיו זה לא מוצר יקר. זה לא כבד אבל? לא, זה לא כבד. זה לא כבד. אפשר להשתמש בזה בכמה... אפשר גם להוציא את זה ולהשתמש בזה זה במוגש. מתנה גאונית לחג. זה לגמרי עם העוגה. עם העוגה. זאת אומרת, לא להביא את זה ריק, אתם עושים עוגה, אתם מביאים אותה... את יודעת שאמא שלי רוצה, נגיד, לרמוז לי שהיא רוצה שאני אעשה לה עוגה, אז היא מביאה לי מתנה תבנית. ותקחי לה את העוגה. זה גאוני. כמו תיק. מעולה. זה מאוד נוח. עכשיו, כל מיני דברים קטנים גם שלא עולים הרבה כסף. כן, בואי נתחלף שוב בצדדים. כל מיני מתנות זולות. כן. זה יכול להיות מערבל לקקן, שהוא גם מתחום. מתחום, יפה. זה מצוין. מתחום בכלל, יש לנו לפעמים מאכלים נורא פשוטים, כמו למשל צ'יפס. כן. שאז במתכון כתוב, תחממו ל-180, תורידו ל-140, ואז תחזרו ל-180. זאת אומרת, אין שום סיכוי שתוכלי לעשות את זה. זה קרה לך במאסטר שף? השתמשתי במתכון. זה קרה לי גם. כן. אוקיי. ועוד חברה שבעצם מתמחה במכוניות, חברה צרפתית, לא נזכיר את שמה, אבל מייצרת מכוניות, ואז בעצם הבאתי את זה כדוגמה של משהו שאומרים גודל לא קובע בדבר הזה. אחותי. כן. למה גודל לא קובע? כי למרות שזה גדול כל כך, המנגנון אצל כולם אותו מנגנון. אוקיי? גם בזה וגם בזה יש בעצם אותו מנגנון. זה פשוט קטע למה נסגר. כן. לגמרי. אז מי שאוהב ככה להראות כן. שאוהב גודל, אז הוא יכול לבחור בכזה דבר. מי משתמש תגידי לי, זה... מסעדות, בעיקר מסעדות. אבל מה האפשרויות האחרות שיש לנו גם? אפשרויות אחרות, אני מאוד אוהבת את זה. למה? כי קודם כל הפתיחה שם מאוד קלה, ויש פה מגנטים. חמוד. ואפשר גם לכוון. לא, זה לא, אבל זה כן. וזה גם עושה אור. זה טוחן את הפלפל. הנה. זה טוחן את הפלפל, זה עושה אור. זה עושה אור גם? זה עושה אור. שאם מישהו בלילה... שמישהו עולה... זה צריך גם להכין קפה. ברור. לגמרי. עוד דבר חשוב שהייתי רוצה לציין. זה גם מלחייה. זה גם מלחייה וגם פלפליה. למה הבאתי אותם? כי רואים פה, ואפשר לפתוח אותם בקלות.
לא שמים מלח שולחן בשום פנים ואופן במלחייה כזאת, זה רק מלח גס ויבש, אחרת זה מקלקל אותם, אז תשימו לב. אוקיי. וגם פלפל, אל תשימו פה פלפל אנגלי. כן. רק פלפל שחור. ויש לי פה עוד דבר נפלא, שזה לצ'ילי. איזה חמוד. תקשיבי, זה לא רק חמוד, זה פשוט ממלח כוויות. ואז לא, כן. במקומות, בעיניים, במקומות לא רצויים. את פשוט שמה את זה בפנים, ואז את לא צריכה, אין פה מגע בכלל. עם הצ'ילי. וזה שומר עלייך. פאולין, תודה רבה. בבקשה. יקירתי, אני מבינה שזה הבאת לי מתנה נהדר. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה ותכף חוזרים עם הפאנל שלנו. בוא ניתן כבר. את העוגה, יאללה.